לעצמכם בניין ענק בין 10 קומות מלא בלייזרים ענקיים שמנסים לחמם לטמפרטורה של מיליוני מעלות צלסיוס, משהו בגודל של אפונה? וכל זה בשביל ליצור הליום. לא הבנתי, כל זה בשביל לעשות צחוקים? זה נקרא היתוך גרעיני. שלא כמו אנרגיה גרעינית שבה מבקעים או מפרקים חלקיקים של אטומים גדולים כמו אורניום. בהיתוך מחברים כמה חלקיקים קלים ויוצרים למשל הליום. איך עושים את זה? שצריך להביא חום כמו שיש בשמש. אבל למה שנשקיע את כל האנרגיה הזאת? אז המטרה היא לייצר אנרגיה שמבוססת על חומרים נקיים ונפוצים, אם אפשר. ובניסוי פורץ דרך שנערך לאחרונה גילו שאפשר לייצר יותר אנרגיה מהאנרגיה שהושקעה כדי לחמם. אז למה מחכים? יאללה, בואו נתחיל את הגן אטומים של מימן. אז זהו, שזה לא כל כך פשוט. האנרגיה שהצליחו לייצר לא מספיקה בשביל שזה יהיה כדאי. אבל ככה זה במדע, מתחילים עם משהו, רואים שעובד, מבינים את הדברים טוב יותר, ואז מתחילים לפתח את הרעיון ולשכלל אותו, עד שיום אחד יהיה לנו חשמל נקי וזול. ועד אז, אולי כדאי שנחסוך בחשמל.